שלום, אני נווה סמל, ואני, מה אני? סופרת, מרזאית, לפעמים גם תסריטאית, מתה על סיפורים. ואני חושבת שאני אקח אתכם היום לעץ הינשופים שלי, וללילות שבהם אני מקשיבה לרוח. אחד הדברים הכי כיפים זה כשאני מתחילה יצירה חדשה, הכל מתחיל מהתחלה. אין כלום. אני בתולה לגמרי, גם מזל בתולה. כאילו לא היה שום דבר, וכאילו להפך, זו תחושת רעננות, פחד וספק. וכשאני עומדת מול הדף הלבן, היום זה כבר נניח המחשב הרק הזה, אז אני אומרת, אף שורה לא תצא לי, אף מילה לא תצא לי, כלום לא יצא לי, ומהפחד הזה בסוף כדי שזה הולך ומתמלא. אז זה מגיע ממקום שבו, בטח ממקום של קדום נורא של, של הילדות, שבו היה פער מאוד גדול בין שתי המציאויות שבהם אני חייתי. הייתה המציאות הרשמית, הישראלית, בבית דיברו עברית, הלכתי לצופים, ילדה ישראלית, לפי הספר. ומאחורה הייתה עוד מציאות. אני בת של שורדי שואה, שבאמת בחרו לחיות מחדש, ואתה יודע, לשים את העבר בתוך כספת. אבל הדברים האלה דלפו. היה תמיד איזה מין תחושה של רוחות רפאים בבית. היו שפות זרות. מאוד מאוד התביישתי כשדיברו, סבתא שלי דיברה איתי יידיש, כי היא לא הצליחה ללמוד מילה בעברית. ההורים שלי דיברו גרמנית ביניהם. הבנתי את כל השפות האלה, התביישתי בהם, זה הכתים את הזהות הישראלית שלי. עכשיו, כשאתה ילד ואתה שואל, מנסה לגשר בין שני הדברים המוזרים האלה, בין קדמת הבמה ומאחורי הקלעים, אם כבר לקחת מעולם המושגים של התיאטרון, תמיד קיבלתי את התשובה, לא, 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 זה לא בשבילך. והלא, לא, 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 לא בשבילך, זה אפסה לי אוזניים מחודדות, וגם חרדות מאוד גדולות, וגם הקשבה, יכולת הקשבה, כל הזמן הקשבתי מה קורה בעולם האחורי הזה, בחצר האחורית של הבית, למה הם בוכים? למה הלילה הוא כל כך עצוב? למה מגיעים כל מיני אנשים ואומרים עליהם דודים, ואני הדגם מייצג של דור שלם שהיו לו דודים, ואף אחד לא היה דוד אמיתי, לא היה שום דבר בשר ואדם. משפחות קטנות, גרעיניות, שלפעמים סביב השולחן היו יותר מתים מאשר חיים. המציאות הישראלית החיצונית הייתה כל כך שונה, כל כך רציתי להיות שייכת ליפה הבלורית והתואר, לא להיות ילדה של עולים, סלש פליטים, סלש ניצולי שואה, מאגרים, עקורים, עם כל מיני שפות כאלה. בתוך המקום הזה גדלה ילדה גם עם חרדות, וגם עם ניסיון, אבל בכל זאת להבין איפה היא חיה, ובמקום הזה התחלתי לספר לעצמי סיפורים. המציאות אף פעם תמיד נראתה לי כמו משהו שצריך מאחוריו יש עוד משהו, מאחוריו יש עוד משהו, ואני כל הזמן עומדת ומציצה מעבר לבילונות ורואה עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר. הייתה לי חרדת שינה כילדה. פחדתי לישון. פחדתי להירדם כי הייתה לי תחושה שאני צריכה לשמור על כל הבית. ושזה סוג של שליטה. זאת הפרעה שליוותה אותי הרבה מאוד שנים, לקח לי הרבה זמן להתיידד עם הלילה ולהבין שאת השעות האלה שבהם אני ערה, בשעות האלה היום, זה לא הפרעה שנעלמה, אני רק פשוט התפייסתי איתה, הפכתי את הלילה לבן ברית שלי. אז בלילה אני כותבת, ובלילה אני שומעת מוזיקה, ובלילה אני... יש לי חיים שלמים ליליים שאני קוראת להם חיי הינשוף, מאז שבכלל המציאו את המיילים, אז אני מוצאת אנשים ערים בכל מיני מקומות, אפילו בישראל. קוראת לזה עץ הינשופים. וברור שבכל העולם, עם המול שלי באוסטרליה, אני מתכתבת בארבע בבוקר, והוא תמיד כותב, שולח לי מייל ואומר, ערה, אבל לא במובנים האירוטיים. אבל חרדת הלילה הייתה חרדה מאוד עמוקה, כי הלילה הביא תמיד גם את הסיוטים וגם את ה... שפות הזרות, וגם את האזור הזה הלא בטוח. אבל אני לא כותבת מתוך חוסר ביטחון. להפך, הכתיבה היא המקום, העוגן היחיד שלי, הכתיבה עצמה, היא בשבילי כמו לצחצח שיניים. אני התחלתי לכתוב עוד לפני שידעתי לכתוב. בהגיעי לניו יורק, זה היה ב-89, נתתי הרצאה, זו הייתה אחת ההרצאות הראשונות שלי, כי גם עד ניו יורק הייתי ביישנית נורא.
לא עמדתי בפני קהל, למדתי את זה בארצות הברית, ולמדתי את זה להרצות באנגלית, זה הכי מדהים. אחר כך כבר היה לי יותר קל לעשות את המעבר לעברית. ונתתי הרצאה על ספר בשם גרשון השונה, שיצא אז בישראל. זה היה יום עיון שעסק בדמויות של ילדים בעולם היהודי, והם הזמינו אותי לדבר על גרשון השונה, עוסק במשפחה ישראלית אחרי השואה. ואני נתתי את ההרצאה, ובסיום ההרצאה ניגשו אליי שני אנשים. אחת הייתה אישה, ואמרה, שלום, אני העורכת הראשית של הוצאת וייקינג פינגווין, ואנחנו רוצים להוציא את הספר הזה, הנה כרטיס הביקור שלי. ולידה עמד בחור צעיר, קצת מבויש, כי היא הייתה אישה מאוד מאוד מכובדת בעולם המולות האמריקאי. הוא עמד מבויש, הוא הושיט לי את הכרטיס ואמר, ולי קוראים ארתור לוין, ואני, אני יודעת מה הוא היה, סגן עורך בהוצאה שקראו לה סקולסטיק. והוא נתן לי גם את הכרטיס שלו, והוא אמר, התאהבתי בספר הזה רק ממה שסיפרת, ואני אשמח להיות העורך שלך. ואני יצאתי הביתה עם שני כרטיסים, אני די זרה בניו יורק, לא יודעת שום דבר, כשהתנאי של העורכת בווייקינג פינגווין היה שתוך שבוע אני צריכה למצוא לעצמי סוכן אמריקאי כדי להכין את החוזה, כי הם לא עושים חוזה ישירות עם העורך. ובגלל שארתור לוין היה קצת ביישן, ובגלל שהיא הייתה יותר אסרטיבית, חתמתי חוזה עם וייקינג פינגווין. ארתור לוין הוא העורך של ג'יי קיי רולינג, והאיש שגילה אותה, והוא אימפריה מולית, באמת עולמית, אגב, עורך יוצא מגדר הרגיל. אז אתה יודע, יש פרשות דרכים, אני לא יודעת אם אני בחרתי או שזה בחר בשבילי, אני תמיד מספרת את זה באומר, כל הכבוד שאתה זוכר את זה. אני חולה על סיפורים. אני יושבת באוטובוסים עם פרצוף של מה זה סייע תמימה ומקשיבה לשיחות, מאז שיש פלאפונים, בכלל מכרה זהב, ברכבות, באוטובוסים, בכל מקום אני מקשיבה לסיפורים, אבל אני הקשבתי כילדה, כי בשביל לכתוב סיפורים, לפי דעתי קודם כל צריך לדעת להקשיב להם. והעולם סביבי היה מלא סיפורים. סיפורים לא התחברו, הם היו קטועים, הם היו סותרים, הם לא התאימו לשום דבר. אני זוכרת את הרגע שבו בכיתה א', בסדר, אתה יודע, שלום כיתה א', המשפטים הראשונים, אבל כשהנחתי בפעם הראשונה משפט, קצת יותר מורכב משלום כיתה א' על הנייר, אני זוכרת את הרגע הזה כרגע ממש של התגלות, שבו הבנתי שאני לא צריכה יותר ללמוד בעל פה את הסיפורים שלי, כי אני אוכל לכתוב אותם. אני אוכל כבר לתעד אותם, אני לא אצטרך להיות מכשיר ההקלטה האנושי של עצמי. מה לא יודעים עליי? יודעים את הקשל הכי גדול שלי, שאני לא הצלחתי להפסיק לעשן. ואפילו פה לפני השידור הלכתי ועישנתי סיגריה. זה ממרר אותי, מעליב אותי. אני מרגישה כמו אדם חלש מול ההתמכרות הבזויה הזאת. מה לא עשו כדי לגמול אותי?